קודם כל אמור לברר מה המהות של היש ומה המהות של האין. עד שלא תבין מה ההבדל בין יש שולחן ואין שולחן, מה זה אומר יש שולחן, מה זה אומר אין שולחן, מה זה? מה ההבדל ביניהם? עד שלא תבין מה ההבדל בין יש שולחן לאין שולחן, לא תוכל להבין מה משמעות השולחן, לא תוכל להבין מה תכלית השולחן, לא תוכל להבין, בן אדם אומר למה אני חי, עד שאתה לא מבין מה ההבדל בין חי למת, איך תבין למה אתה חי? קודם תשאל, האם יש הבדל בין חי למת? אחר כך תשאל למה אני חי. בן אדם שואל, למה העולם קיים? למה העולם קיים? אבל האם יש הבדל בין העולם קיים להעולם לא קיים? כי אם אין הבדל, אז אין שאלה. למה אין הבדל אבל? אני אמרתי שאין הבדל. אמרתי, אם אין הבדל, לא אמרתי שאין. בספר במקומות אחרים כתוב שאין. אבל אני עכשיו אומר, אבל אנחנו עכשיו לא מדברים על זה. אם אין הבדל, אז אין שאלה למה קיים העולם. כי אין הבדל בין קיים לא קיים. ולכן, לפני שאתה מחפש מה הסיבה שיש עולם, תשאל, רגע, יש הבדל בין יש עולם לאין עולם? זה לא הגיוני, למה שאני אשאל כזה דבר? עכשיו, למה בן אדם לא שואל?